ידעת שיש כמה סוגים של אקנה? בוא אני אפרט לך עליהם. יש 3 סוגים של אקנה. אקנה דלקתי, אקנה קומודוני ואקנה הורמונלי. האקנה קומודוני הוא יחסית האקנה הקל, והוא מתאפיין בכל מיני נקודות שחורות ולבנות מתחת לעור. לעומת זאת, האקנה הדלקתי הוא האקנה היותר חמור, שהוא מתאפיין בדלקת בעור ובביצעונים מוגלתיים. הסוג השלישי של האקנה הוא הסוג ההורמונלי, שהוא בדרך כלל מגיל 30 ומעלה, והמיקוד שלו הוא בדרך כלל בחלק התחתון של הפנים, שזה הסנטר. כפי שאתם רואות, יש כמה סוגים של אקנה, ולכל אקנה יש סוג טיפול מיוחד עבורו. בקיצור, יש אור בקצה המנהרה, ולכן יש לך אותי. אם את עברת את גיל 28, את חייבת לשמוע את מה שיש לי להגיד לך. מה קורה לנו בגיל 28? הגוף מאט את הייצור של הקולוגן והאלסטין, ואז יש תהליך של הזדקנות. אז איך זה משפיע לנו בעצם? העור נראה יותר דק, חסר חיים, קו הלסת מטשטש, הוא לא חד כמו שהוא היה בעבר, וזה תהליך של הזדקנות. ולמה אני מסבירה לכם את זה בכלל? כדי לדעת שזה הזמן לטפל בעור הפנים ולא לחכות לעוד עשור. אז תקבלי החלטה ותשלחי לי הודעה עכשיו. הרבה בנות שואלות אותי איך מטפלים באקנה. יש כמה שיטות טיפול באקנה. אחרי שהבחנו את סוג האקנה, השלב הראשון זה ניקוז העור. השלב הבא זה חיטוי וריפוי של עור הפנים. שלב אחד לפני האחרון זה הטיפול במכשיר הפוטותרפיה. מכשיר הפוטותרפיה עוזר להרוג את חיידק האקנה. אם את תקפידי על טיפולים בקליניקה וטיפול נכון בבית, את תקבלי תוצאות מדהימות. כשהעור כהה, יותר קשה לטפל בפיגמנטציה. ולמה זה קורה? עור כהה הוא רגיש יותר. אם מטפלים בו בצורה אגרסיבית, מה שקורה הוא בעצם מייצר יותר מלנין. מה שיוצר יותר פיגמנטציה, יותר כתמים, לכן מאוד חשוב לדעת איך לטפל בעור כהה בצורה נכונה.